שמי גרין חיים. אני נולדתי בפולניה, הייתי ילד קטן. הגרמנים נכנסו כמו סכין גילוח, אי אפשר לעצור אותם. עברו איפה שהיהודים גרו, הרבה זקנים נשארו שלא יוכלו ללכת, חיסלו אותם במקום. ב-48 הגענו ארצה. כמו שאתה מגיע הביתה, כמו שזהו, זה המקום שלנו. אני קיבלתי לפני כמה שנים אירוע מוחי. נפל איתי כל העסק, ואני הסתרחתי לשלם כסף להרבה אנשים, חובות. אני בכיסא גלגלים, לא מסוגל הרבה דברים לעשות. אם לא היה לי חברה לתת, אני לא יודע איך שהייתי מתקדם. הייתי חי לחם עם ריבה. זה מה שיכולתי. לתת נתנו לי את הלב. הם מצלצלים עליי, אומר לי, חיים, אולי נשלח לך מישהי או מישהו שיעבור איתך ביום, שתוכל לדבר, שלא תהיה שקוע לבד בבית. אני מבקש מאוד לאנשים, אתם מצילים גם אנשים שהם לא יכולים לדבר.